פתרון מבחני מעט, חורף 2000, שאלה 1, סעיף 1. במעגל המתואר ב-AU יש שלושה נגדים, R1 6 קילום, R2 4 קילום ו-R3 12 קילום. כמו כן יש שני מקורות מתח ישר, E1 6 וולט ו-E2 4 וולט. מבקשים לחשב את המתח על נגד R3. נפתור את התרגיל. את המתח על נגד R3 נחשב לפי משפט מילמן. המתח על נגד R3 הוא VAB של מילמן, כלומר המתח בין שני צמתים, והוא יהיה שווה, לפי המשפט, לסכום זרמי קצר של כל הענפים, לחלק לסכום הוליכויות של כל הענפים. יש לנו שני זרמי קצר בענפים שיש בהם מקור אנרגיה, כלומר זרם קצר של E1 לחלק ל-R1, ועוד זרם קצר של E2 לחלק ל-R2. לחלק לסכום הוליכויות, כלומר ל-1 חלקי R1 ועוד 1 חלקי R2 ועוד 1 חלקי R3. זרם קצר של E1 שווה ל-6 וולט לחלק ל-6 קילום, ועוד זרם קצר של E2, כלומר מתח 4 וולט לחלק להתנגדות R2 4 קילום, לחלק לסכום הוליכויות, 1 חלקי R1, כלומר 1 חלקי 6 קילום, ועוד 1 חלקי R2, כלומר 1 חלקי 4 קילום, ועוד 1 חלקי R3, כלומר 1 לחלק ל-12 קילום. יחידת הקילום לא נרשמה מכיוון שהיא מצטמצמת בין המונה למכנה. מהחישוב נקבל ש-VAB, שהוא גם המתח על נגד R3, שווה ל-4 וולט.